מהדורת חמש. אחרי פסיקת בגץ, נתניהו פיטר את אריה דרעי מהממשלה, מיד על הדרכים שמחפשים בקואליציה כדי להחזיר אותו. עימות חזיתי, שרי הציונות הדתית החרימו את ישיבת הממשלה אחרי פינוי המאחז הלא חוקי שהוקם בסוף השבוע. עורכת הדין של בת ה-23 שחשודה בהברחת קוקאין, תסביר כאן איך היא השתתפה בהברחת הענק בלי להבין שמשהו לא בסדר. 9 הרוגים בעוד אירוע ירי המוני בקליפורניה, הפעם בזמן חגיגות השנה הסינית החדשה. גם עכשיו מצוד אחרי היורה. וגם אחרי 4 שנים ביונסה חזרה לבמה, מיד על ההשקה שהביאה אותה לדובאי והכעס של המעריצים. שלום לכם וערב טוב. אריה דרעי הספיק להגיע לישיבת הממשלה, אפילו ניהל אותה כמה דקות, ואז נתניהו פיטר אותו מתפקידו. וזה אפילו לא היה הבלגן הרציני היחיד בישיבת הממשלה, כי שרי הציונות הדתית פשוט החרימו אותה. מיד נהיה איתכם, כתבנו פרשננו גילי כהן, רועי שרון, סולימן מסעודה, שמואל רוזנר וזאב קם. אבל קודם, לעימותים הקואליציונים שהובילו לישיבת הממשלה המתוחה היום. השר אריה דרעי, עדיין השר אריה דרעי, מתכוון להגיע לישיבת הממשלה. מה שלומך? אני מברך את המשנה לראש הממשלה, שר הבריאות, אריה דרעי. סמוטריץ' תקף את גלנט ואמר כי הוא פועל בניגוד להסכמים הקואליציוניים. מי שמתכוון להחרים את ישיבת הממשלה, אלו שרי הציונות הדתית ובראשם השר בצלאל סמוטריץ'. נכנסו לתוך ההסכמים, מה שנכנס, לפי זה צריכים לפעול. וחלוקת הסמכויות במשרד הביטחון כתובה בצורה הכי ברורה בהסכמים. טוענים שהפרתם את זה מקואליציונים. אוקיי, טוב. לא יהיה חוק אחד לערבים וחוק אחד ליהודים. אין דבר כזה. וכשצריך לאכוף חוק, צריך לאכוף חוק גם על חנאל אחמר. ובישיבת הממשלה הזאת נתניהו מוסר לדרעי את מכתב הפיטורים, שם הוא כותב: אני נאלץ בלב קשה ובתחושה קשה להעבירך מכהונתך כשר בממשלה. החלטת בגץ מתעלמת מרצון העם. דרעי מגיב: אין לי כוונה ולא הייתה לי כוונה לפרוש מהחיים הפוליטיים, יש לי מחויבות ברזל למצביעים שלי ושל ש"ס, שום החלטה שיפוטית לא תמנע ממני לשרת אותם. עכשיו סולימן, השאלה היא איך? תלוי את מי את שואלת. אם את שואלת ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא הרי מאוד ישמח שהעניין הזה יסכם בפיטורי השר דרעי וזהו, ובכן להמשיך את הממשלה. מצד שני, דרעי מאוד רוצה להישאר. הוא רוצה להיות ראש ממשלה חליפי. אגב, בש"ס מבינים שזה לא כל כך יכול לקרות, וזה דווקא יכול להזיק לאריה דרעי. ולכן, יש עדיין באמת כל מיני התייעצויות, דרעי, נבות תלצור, גם אטיאס, בחיר ש"ס לשעבר, עד עכשיו לא מצליחים להגיע לנוסחה המשפטית. השאלה כאן בכלל לא פוליטית, כי כל מינוי כזה או אחר פוליטי עבור אריה דרעי, יכול בסופו של דבר להתגלגל לש"ס, לבגץ, סליחה. ומה היה? הוא משאיר שני משרדים מאוד מאוד גדולים. עזבי בצד את המשנה לראש הממשלה, שר הפנים, שר הבריאות, שני משרדים גדולים. נכון שיש לו סגן שממלא את בתוך שני המשרדים האלה, ואני גם צופה, הוא לא שולל את האפשרות שבתוך ש"ס אפילו יהיו קרבות, מי יקבל את המשרדים האלה? כשזאב, בינתיים ההבנה היא שמדברים על משרדים, זאת אומרת מילוי מקום זמני, יש איזשהו רצון שדרעי יחזור לכהן כשר. כן, אני מזכיר לך שאפשר למנות שר מכהן במשרד אחר, לקבל ככה כפיקדון עוד תפקיד, עוד משרד, אבל זה עד 3 חודשים. ואז אתה בעצם קונה זמן עד שתמצא את הפתרון הקבוע יותר, ולכן כנראה שלא נראה את משה ארבל מתמנה לשר, או את בר סימנטוב לשר במשרד הבריאות, אלא ייקחו את השרים המכהנים של ש"ס, מרגי, בן צור, אולי מיכאל מלכיאלי, ייתנו להם פיקדון, כי אגב, זה צריך לקרות עד יום שלישי בבוקר. הרי יום שלישי נכנסת ההתפטרות של דרעי לתוקף, ולכן הפתרון ביניים הקצר הזה, המהיר הזה, לזמן מוגבל, זה צריך לקרות היום או מחר, וזה ייתן עוד זמן לממשלה. צריך להגיד, הסיפור של ראש ממשלה חליפי, סולימן, הוא לא רלוונטי. נכון, הוא לא רלוונטי. בגלל שהוא נועד רק עבור אדם עם כתב אישום. לדוגמה, ראש הממשלה שפחד שאולי הוא לא יכול להיות ראש ממשלה עם כתב אישום, זה נפטר עבורו. מישהו עם הרשעה חלוטה זה לא אופציה, לא כראש ממשלה ולא כראש ממשלה חליפי, ולכן דרעי יצטרך להסתגל לרעיון שזה לא יהיה הפתרון שלו. רוזנר.
באיזשהו אופן ההחלטה של בית המשפט העליון מהשבוע שעבר יצרה מאזן הרתעה חדש. אנחנו רואים בית משפט שלכאורה היה אמור להיות בית משפט תחת איום, אבל בית המשפט הוכיח שבמידה מסוימת העובדה שהרפורמה המשפטית דוהרת קדימה, מוצאת את בית המשפט משוחרר מכבלים, אין לו בעצם מה להפסיד. ולכן גם עורכי הדין שיושבים וחושבים על העסקה הזאת שכן תאפשר או לא תאפשר לדרי לכהן במשרה כזאת או אחרת, מבינים שאם וכאשר הם יגיעו שוב לבגץ, הם לא מתעסקים כרגע עם בגץ מורתע, הם מתעסקים כרגע עם בגץ שיש לו את היכולת, את הרצון וגם את האומץ הציבורי לפסול שוב ושוב עוד ועוד החלטות. ולמרות כל זה, אנחנו רואים שדרי לא מוותר. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים עכשיו לאיזשהו מינוי זמני, סביר להניח שזה אומר שדרי כן רוצה לחזור להיות שר. אגב, שימי לב לניואנסים שהיו במכתבים של השניים, גם של ראש הממשלה נתניהו וגם של השר המפוטר אריה דרעי. גם בתמונת ראשי הקואליציה. בדיוק, תמונת ראשי הקואליציה שנתניהו, דרעי הוא הכי קרוב לנתניהו, אבל גם גילי, התמונה, את יודעת, הגענו לישיבת הממשלה, הכיסא הכי קרוב לראש הממשלה בנימין נתניהו, השר דרעי, ריק. וככה הייתה גם התמונה, ולשכת ראש הממשלה דאגה כמה דקות לאחר מכן להוציא תמונה של נתניהו מסתודד, מתייעץ עם דרעי כדי בכל זאת להראות את הקרבה בין שני האנשים האלה. אבל הניואנסים בשני המכתבים מאוד מאוד חשובים. כי נתניהו שולח מכתב, משקר את המכתב הזה לדרעי, ואפשר לקרוא שם את הנימוס שהוא, ואפילו הכבוד שהוא רוכש לדרעי, שאומר לו, נאלצתי לעשות את זה, ההחלטה מתעלמת מרצון העם, אני אעשה כל דרך חוקית כדי להשאיר אותך במוקד קבלת ההחלטות. מהצד השני, גם דרעי אומר, אני מכבד את החלטת בית המשפט, אבל אני אשאר כיושב ראש ש"ס, ההחלטה הזאת לא תמנע ממני לשרת את הציבור. יש לי תחושה שזה לא סוף פסוק. צריך לזכור שמכל בחינה מעשית, דרעי נשאר משפיע השבוע כפי שהיה בשבוע שעבר. כלומר, עם כל הכבוד לכסים האלה של הכיסא של אליהו הנביא, שנשאיר ריק, או לא נשאיר ריק, השר דרעי ממשיך לחיים כיושב ראש ש"ס, ממשיך לבוא כמשקיף לדיוני הקבינט, כן. ממשיך לשמש בהתייצויות עם נתניהו, לא תתקבל שום החלטה בלעדיו. אם אריה דרעי חושב שהוא נשאר בדיוק באותה רמת השפעה, הוא לא היה נאבק, נתניהו לא היה נאבק בשבילו, כל מה שאנחנו רואים עכשיו בשבוע האחרון, מאז הפסיקה של בגץ, לא היה קורה, אם זה כל כך פשוט, כי הוא נשאר באותה עמדת השפעה, לא. נפגעת עמדת ההשפעה שלו, זה נכון שהוא נשאר עדיין בתמונה, הוא רלוונטי, אבל לא באותה מידה. וזה באמת לא היה האימות או החיכוך היחיד בישיבת הממשלה, כי האימות שהתחיל בסוף השבוע בין סמוטריץ', בן גביר וגלנט הגיע גם לשם, כשהשר לביטחון לאומי טוען שהחוק חל גם על ערבים, הוא ביקש לחנות את חאן אל-אחמר, כמו שהוא אמר, נתניהו השיב, אנחנו אוכפים את החוק באופן מאוזן, ואז בן גביר אפילו מספק איזה שהם דוגמאות ליישובים אחרים שקמו, לא קמו, גילי, נראה שהתנגשות שכולם חזו מראש, ובכל זאת קשה מאוד לפתור כרגע. ממש כך, זה בעצם התנגשות שהתחילה עוד ביום שישי ונמשכת ככל שעובר הזמן, היא רק מסלימה עוד ועוד. באמת, סביב פינוי המאחז של נכתו של הרב דרוקמן, התעוררה סערה בתוך הממשלה, שהביאה גם להודעות, הודעות גיבוי של ראש הממשלה נתניהו, את גלנט, ומהצד השני, איזושהי תגובה או ניסיון לתגובה הולמת מצד הציונות הדתית, בדמות ההחרמה של ישיבת הממשלה מהיום, והטענה שהם, שלמעשה נתניהו, לא מכבל את ההסכמים הקואליציוניים. עכשיו, צריך לומר, כל הסיפור של המאחז הזה, בסוף, זה החלטה של מפקד צבאי בשטח. זה לא דרג מדיני, זה לא ברמה... זאת אומרת, לא גלנט ולא סמוטריץ', למרות שהם מחופפים ידיים. וגם לא נתניהו, אף אחד מהם בדרך כלל... לא, גלנט עדיין ממונה על צה"ל. הוא עדיין המפקד של אלוף פיקוד המרכז, שהוא הריבון. הוא כן יכול לתת הוראה לו לפנות. אבל בסוף, רואי, אתה מכיר את זה טוב ממני, בסוף... סמוטריץ' באמת אין לו שום מעמד ביחס לפינוי מאחז כזה. עניין מאחז כזה או מאחז אחר, בסוף לא תמיד מגיע בכלל לידיעת שר הביטחון, ואנחנו זוכרים, אני זוכרת גם תקרית, כשאבי בלוט היה המזכיר הצבאי של נתניהו, ונתניהו ביקש להורות לא להרוס את זה שהוא... מהמונה. בדיוק, וכן התקן ולא התקן, לא משנה. בקיצור, בסוף זה לא מגיע לדרג המדיני הדברים הללו. זה לא המקרה. במקרה הזה כולם ידעו מראש, כולם החליטו שזה הכיוון שלהם מראש, חיפשו פה את האימות הזה. או, אז אתה בדיוק מגיע לנקודה, כי לפחות על פי חלק מהגורמים בממשלה, הם טוענים, כן, כולם ידעו על זה מראש, סמוטריץ' ידע על זה, ובן גביר ידע על המאחז. הם, אגב, בציונות הדתית, מכחישים, אומרים, אנחנו שמענו על זה בתקשורת. אבל הדין ודברים וההתכתשות הזו בתוך הממשלה, לא רק שהיא לא מקרית, שני הצדדים נהנים ממנה, ושני הצדדים גם רוצים להסלים אותה עוד יותר. ועכשיו אנחנו רואים היום, קודם כל רגע, אנחנו רואים היום פעילי ימין שמגיעים שוב ומנסים לבנות מחדש
את המאחז הזה. כן, זה יהיה חתול ועכבר עכשיו הרבה זמן, זה ברור. אבל מה שאני מבין עכשיו ממה שקרה בסוף השבוע, זה שבניגוד להצהרות של נתניהו, שהסמכויות של מינהל אזרחי עברו לסמוטריץ', ובניגוד למכתב שהוציא סמוטריץ', לפחות לפי הלשכה של סמוטריץ', ניתנה הנחיה למתאם הפעולות בשטחים למנוע את הפינוי של המאחז, א', הוא לא יכול לתת הנחיה כזאת, עדיין הוא לא במעמד לתת הנחיה כזאת, הוא הוציא מכתב שבו הוא מבקש לדחות את הפינוי בכמה ימים. דבר שני, כנראה לא הועברו הסמכויות, החוק בטוח לא שונה, החוק לא השתנה, החוק עדיין הוא מסמיך את שר הביטחון לתת הנחיות למנהל האזרחי ולמתאם פעולות בשטחים. זה יכול להסתדר בין סמוטריץ' לבין גלנט, שגלנט כשר ביטחון יעביר לשר במשרד הביטחון חלק מהסמכויות. כנראה, בניגוד לכל הפרסומים שהיו עד עכשיו, כנראה זה עדיין לא קרה. לא, עובדה, זה רואי. עובדה שגלנט, בסופו של דבר, למרות שסמוטריץ' שלח מכתב, גלנט אמר, תמשיכו להרוס. והדבר השלישי שחשוב להגיד את זה וחשוב מאוד, לא מדובר כאן באדמות מדינה. אני לא יודע אם עשו את זה בתום לב, בטעות, בכוונה, חיפשו על המפה, אבל מדובר פה בקרקע פרטית, גם אם יש לה בעלים וגם אם אין לה בעלים. ולכן מרווח שיקול הדעת של הדרג המדיני כאן מאוד מאוד מצומצם. אגב, כמו בחומש וכמו באביתר. אם זה היה אדמות מדינה, המדינה יכולה להגיד, אוקיי, שיגורו שם חופשי, זה אינטרס שלנו, התיישבות וכו'. אבל על אדמות פרטיות פלסטיניות, לפחות ככל שחוק ההסדרה עדיין לא עבר, אין חיה כזאת. אין לממשלה בכלל שיקול דעת פה. ולא רק זה, רק נגיד עוד משפט אחד, שהטענה של הציונות הדתית ושל סמוטריץ', שהסמכות ניתנה לו מתוקף ההכרזה של נתניהו בעת השבעת הממשלה, הסמכות לא ניתנה, נתניהו הכריז אמנם על כך שזה הכיוון שהוא רוצה, אבל הדרך ליישום, מי כמו סמוטריץ' יודע... זה היה סעיף בית. מי כמו סמוטריץ' יודע, הדרך ליישום הוא דרכה. צריך להגיד, זו הטענה המרכזית של סמוטריץ', שבעצם שר הביטחון מונע בפועל את העברת הסמכויות ואת המימוש של ההסכם הקואליציוני. כלומר, המאחז זה אירוע מקומי, אבל הסיפור הגדול באמת זה מה יקרה ברמה העקרונית, והטענה היא שגלנט בעצם עוצר בגופו את ההסכם הקואליציוני. לא ראיתי תשובה, אגב, מהכיוון השני, מהכיוון של שר הביטחון, האם הוא מכחיש, מאשר, די... זה בניגוד. מי שהתחרה... נתניהו, כנראה. רגע, אתה יושב פה לידכם בשקט ומחכה לתורות, צבי סוכות, מי שהתחרה, התמודד ברשימת הציונות הדתית בבחירות. שלום לך. אתה חושב שמאחז הזה אור חיים, שאם עכשיו מקימים אותו שוב, גם יפונה שוב? כמו שרואי אמר מקודם, השעות האחרונות פינו אותו שוב. גם אתמול וגם עכשיו, ברגע זה. גם אתמול וגם עכשיו, ממש בשעה האחרונה, זה כן, כנראה שכן. אתה חושב שחבריך שם בציונות הדתית כבר מבינים שההסכמים הקואליציוניים עם הליכוד, זה לא בדיוק מסמך שמחייב אותם גם רגע אחרי שמקימים ממשלה? הציפייה שזה יחייב, זה בדיוק הסיפור. כמו שתיארו פה כולם. בסופו של דבר היו הסכמים קואליציוניים מאוד מאוד ברורים. אנחנו דרשנו את הסמכויות על המנהל האזרחי. לקח הרבה מאוד זמן לחתום את ההסכמים האלה, בדיוק בגלל שהיה כל מיני סעיפים שהיה צריך להתעכב עליהם. זה נחתם וזה לא בוצע. והכל זה אשמה של גלנט, שהוא לא מעביר ישר את הסמכויות? שהוא מעכב את זה? תראי, אין פה, רואי אמר את זה מקודם, אין פה איזשהו חוק שאמור להיות כדי להעביר את הסמכויות לסמוטריץ'. זאת אומרת, יש פה הסכמות. ההסכמה היא שסמוטריץ' הוא זה שינחה את המנהל האזרחי, וגם בסוף מי שימנה את המתפ"ש ואת ראש המנהל. זה מה שאמור לקרות, וזה כרגע לא קרה. עכשיו אנחנו מדברים כבר על איומים, גם להקים על נקודות נוספות, אתה רואה את זה קורה? אין לי מושג, אני לא מעדכנים אותנו בוואטסאפ, אנחנו הולכים לעלות לנקודה כזו או לנקודה אחרת. אבל אולי זה העניין, כי נתניהו אומר, אנחנו לא עושים את זה בגלל שאנחנו צריכים שהדברים האלה יקרו בהידברות. אם לא מעדכנים, איך זה יקרה בהידברות? קודם כל, אני לא חושב שיש מחלוקת בתוך הממשלה איך אמורים לקום מאחזים או איך אמורה להתנהל התיישבות ביהודה ושומרון. יש הוויכוח הוא על סדרי עדיפויות להריסה. מה עושים מהר? יש במדינת ישראל מאות אלפי בתים לא חוקיים, והשאלה את מה עושים וכמה מהר עושים. לא כל מבנה לא חוקי במדינת ישראל עושים אותו בתוך שעות. תגיד, אבל גם בציונות הדתית רוצים שמי שיקבל מדיניות, מי שיחליט על מדיניות, איפה מקימים יישובים, איפה לא מקימים יישובים, תהיה לא חבורה של נערים מנוזלים בני 17, אלא המדינה, הממשלה. בדיוק זה מה שאמרתי עכשיו. ולכן אני לא מבין איפה הגיבוי המוחלט שהם מקבלים, גם מסמוטריץ' וגם מבן גביר, שניהם חברים שלך במפלגה, מדובר על אדמות, אני לא יודע אם עשו את זה בכוונה, אולי אתה יודע, אם הלכו בכוונה לאדמות שהן לא אדמות מדינה, אבל לא חסר אדמות מדינה אם כבר רוצים להקים יישוב חדש. לא, זה לא עניין של אדמות מדינה, לא אדמות מדינה, יישוב חדש. זה גם עניין. יישוב חדש לדעתי וגם לדעת המפלגה שלי, אמורה להקים ממשלת ישראל, איפה אמורים אנשים להיות ואיפה לא אמורים להיות חדש לממשלה. ולא איש הישר מהם. אבל הדיון הוא איפה הורסים
ואיפה לא הורסים מהר. זה הדיון. לא, זאת אומרת היום נתניהו בתשובה לטענה הזו, שאיתמר בן גביר גם השמיע במהלך ישיבת הממשלה. הנה, הבוקר הרסנו שלושה בתים של בנייה בלתי חוקית פלסטינית. אין בעיה, אבל זה בדיוק הסיכום בהסכם הקואליציוני. הסמכות להחליט איפה הורסים ומתי צריכה להיות אצל בצלאל סמוטריץ' ומה שהוא אמר. אני לא מבינה, אבל למה אתם מתקיפים את גלנט ולא את נתניהו? כי בסוף גלנט הוא שר ביטחון של ממשלת ישראל בראשות בנימין נתניהו. יש לסיים את המשפט. מה שהוא אמר ביום שישי, ומה שהוא ראה ביום שישי, זה לעכב את הדבר הזה ליום ראשון, שיתקיים דיון, והוא יחליט האם לפנות או לא לפנות. וכאן הסיפור הוא גלנט, כי גלנט הוא זה שבא ונתן הוראה הפוכה, ובא ואמר, כן, תעשו את זה. אבל בשורה התחתונה אתם חברים, רגע, שנייה, בשורה התחתונה... גלנט הוא זה שקובע. בסיפור הספציפי זה היה סיפור גלנט, וסיפור הסמכויות, זה סיפור של נתניהו. בשורה התחתונה נכנסה כאן מפלגה לקואליציה, עם הסכמים קואליציונים מסוימים, עם ציפיות מסוימות מציבור הבוחרים שלכם, שהפעם דברים יקרו אחרת. וזה לא קורה. לא משנה מי השם, אתם יושבים שם בממשלה. ואני רוצה להזכיר לך מי שישב פה רגע לפני הבחירות ואמר, בסוף ממשלה אחראית לתחושת הביטחון של האזרחים. נראה לי שאתה תזהה משהו כמו אוקטובר 2022. כאזרח, הכתובת שלי היא הממשלה. אני רוצה ביטחון. כשאני באתי בדרך לירושלים, אין לי ביטחון. אני גר בביצר, אין לי ביטחון. והכתובת היא הממשלה. אני לא מתיימר גם להיות איש צבא, אני לא יודע מה בדיוק צריך לעשות פותיים. צבי החליט חולצה, אבל נראה לי שרואים שלא נשארנו את החולצה. אנחנו בתקליט שבור. צריך לבדוק את זה, אבל תגיד לי רגע, בסוף הכל נשאר אותו דבר? והנה, הפעם אתם בממשלה, והפעם זו גם ממשלת החלומות של בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר. בדיוק על זה אנחנו מתלוננים. אנחנו בימים האחרונים, לא רק... לא, מאיה רומזת שאולי הגיע הזמן לפרק את הממשלה פשוט. לא, לא, לא. היא מחזיקה מעמד כבר שלושה, ארבעה שבועות. אני מבין שיש ציפייה מהרבה אנשים לפרק את הממשלה. מאיה, יש שתי אסכולות כאן בהקשר למאחז הלא חוקי, שמצד אחד אומרים, יכול להיות שזה סמוטריץ' ובן גביר דווקא אלה שדוחפים אותם כדי קצת למדוד את הדופק של הממשלה, לראות איפה הם פעלים ולא. או לא, ושהצד השני שאומר, זה דווקא הורס לסמוטריץ', הורס לבן גביר. לדעתי, אם האירוע הזה ימשיך, אנחנו רואים, הם מנסים עכשיו שוב להקים את המאחז, זה כבר ילך לצד השני, כי כמה פעמים אפשר להחרים את ישיבת הממשלה, וכמה פעמים אפשר לקרוא לפנות את חנן אחמר, כשאתה דווקא יושב בתוך הממשלה, ואתה זה שיכול... לא, סלימן, השאלה הגדולה, וזה אני שואל דווקא את צבי בהקשר הזה, אפרופו מה שאתה אומר, מה קורה מחר בהצבעות בכנסת? האם הציונות הדתית תצביע מחר עם הקואליציה? או שהיא תבחר להיעדר כמו שהיא נעדרה מהישיבת ממשלה היום. זה מחר, זה לא ברמה תיאורטית. תלוי על מה יצביעו. לא משנה, או שאתה מוחה בגלל אירוע מסוים, או שאתה עם הקואליציה. שאלה מצוינת, גם מה נאמר שנאמר פה מקודם, אין כוונה לפרק את הממשלה. אבל כן, יש פה הסכם שלא קוים, ואנחנו נעשה כל מיני דברים כדי לגרום לממשלה, לנתניה. כולל לא להצביע בכנסת מחר עם הקואליציה? לא אני, זה ש... אתה עוד רגע חבר כנסת. כן, בדיוק. שאני אהיה בכנסת אני אדע, כרגע אני לא עוד כאן. צבי סוכות, תודה רבה לך שהיית איתנו. כולכם נשארים, כי אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, ממש שתי דקות. ומיד אחריהן השאלות, גם על האפשרות שנתניהו יוצא לנבצרות בגלל ניגוד העניינים שלו. וגם עורכת הדין של הצעירה החשודה בהברחת קוקאין תספר שבעצם היא נכנסה לארץ בלי יודעת מה יש לה במזוודה ותגיד שלכולם זה יכול לקרות. היי. היי, מה קרה? אלה לינדה ואלי, הם שוטרים. אוקיי. הם צריכים לראות משהו בדירה של גואטה, הם צריכים את המפתח שלה. מה קרה? זה קשור לתאונה? אנחנו רק צריכים את המפתח. אוקיי. רק מהר, אם אפשר. ריח טוב יש אצלך בבית. זה רפואי. תהיה בריאה. אבירם כץ, סדרה חדשה, ראשון ושלישי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אורזים לי את החדר. אני בטלפון המון, כל היום. היא בלחץ נראה לי, קחו לה את הטלפון. קרב עם אמא, את לא תנצחי. אם אני ארצה מאוד, אני אנצח. אז תשאלי פעמיים אם את רוצה את זה. אף פעם לא היינו מסלימים ארבע שעות ככה ביחד. וואו. אני לא רגילה להיות איתכם בבית. כל אחד פה רגיל להיות בפינה שלו. מתחילים מאפס, עונה חדשה. הערב אחרי אבירם כץ, בכאן 11 ובכאן בו, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. מה אני אמיב? איזה צירוף אי אפשר לקבל במשחק קלפים?
יו, איזה פדיחה! שחר, יו, תקשיב לי, החסון. אני באתי עד לפה, אני אעשה לך אסון. יש לי אחלה של פסון. לקחתי את הפאפ, אני לא מאמין שדווקא אני נפלתי בשאלה על קלאפ, אבל לא נורא. האחוזון העליון עם שחר חסון. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אני והחבר'ה פוגש את סינמה פרדיסו בהודו. סרט מקסים ומרגש. הצגת הקולנוע האחרונה. בבית הרגשתי מוגן, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן. דיור מאושר. בית בלב. חזרנו ועכשיו בואו נדבר על ההפגנה אתמול. יותר מ-100 אלף ברחוב קפלן ואלפים אחרים במוקדים ברחבי הארץ, בהם גם ראשי האופוזיציה. כך זה נראה. אנחנו רואים בית בוער, ממש כך. מה שנעשה כאן הוא פוגע לא רק באופי הדמוקרטי, גם באופי היהודי של המדינה, אבל כך צריך למחות. מה שאתם רואים פה היום זו הפגנה בעד המדינה. אנחנו לא מוכנים להתפשר. שמואל, ראינו את ההמונים, ראינו את הקולות. בשורה התחתונה, כמה שבועות כאלה יעברו עד שבאמת זה ישנה משהו, יתקן משהו, יגיע לאוזניים מסוימות? בינתיים אני לא מתרשם שהקואליציה נבהלת או מתרשמת או מתכוונת לשנות משהו. ההפגנה אתמול, צריך לומר, הייתה הפגנה מאוד גדולה וגם מאוד מנומסת. כלומר, בתמונות לא רואים את זה כי הצלמים מחפשים את המתופף פה ואת החצוצרן שם. אז זהו, שם. אני אגיד לך שכשערכתי את הקטע הזה, באמת היה קשה למצוא קטעים ומוזיקה ובלגנים, לא נראה, היה. זה נראה כמו סוג של הופעה של משינה. כלומר, הרבה מוזיקה, הרבה מוזיקה ברקע ואנשים... מוזיקה, שמעתי את המוזיקה, משינה זה לא, ואני לא חובבת משינה. משינה, טיסלם, היה שם מבחר מגוון. זאת הייתה הפגנה מנומסת. היא כן מאוד גדולה, כלומר, צריך לומר, זה הרבה מאוד אנשים שבאים, כבר שבוע שני, אני לא הייתי מקל בזה ראש, ומצד שני, את שואלת אותי אם זה מה שיביל את הממשלה, אבל לא בטוח. שמואל, אתה מדבר על המספר, נראה לי שהסיפור פה שלא קיים כרגע, זה דווקא מי האנשים שמגיעים. אין מה לעשות, רובם הם אנשים שגרים או גרים במרכז, או הצביעו קרוב לוודאי לממשלת, למפלגות מצד המרכז שמאל. מה זה הדין, כמעט, סלמן? קרוב לוודאי. כולם שם הצביעו? לא בטוח, זו האופוזיציה הנוכחית. ולכן אני חושב שדווקא ההפגנה בירושלים שהייתה אתמול, שהשתתפו בה כמעט למעלה מ-3,000 אנשים, היא שם, את רואה דברים יותר, אנשים יותר מגוונים, כי ראינו שם חופשי כיפות, ראינו אנשים שבמוצהר אמרו שאנחנו הצבענו לעיקר מפלגות הימין ואנחנו לא אוהבים את הדברים האלה, אבל בסופו של דבר כן, המספר תופס. אנחנו לא רואים כרגע מעבר גדול של בוחרי גוש נתניהו למחנה היריב בהקשר לרפורמה המשפטית. לא בזה נמדדות הפגנות, אף פעם לא. נכון. והרי הפגנות הללו לא נועדו, הם משכנעות המשוכנעים, כנראה. אבל הם נועדו לסמל לממשלה הנכנסת והנבחרת, שיש ציבור גדול בישראל שמתנגד למהלך הזה. זה ציבור שכנראה ברובו לא הצביע לממשלה הזאת. זה עדיין לא ממש משנה. כלומר, ההפגנה הזאת נועדה לייצר שיח אחר סביב יוזמות מחאה. אני אגב חייבת לומר שלפחות ממה שהייתי שם אתמול, שידרתי עבור מהדורת שבת. איך זה שלא נפגשנו? אני לא יודעת. כ-100 אלף איש? אני הייתי על הבמה של התקשורת, אני לא יודעת איפה אתה היית. אבל אני כן יכולה להגיד שלי זה הזכיר ממש לא את הפגנות בלפור, זה הזכיר את הפגנות המחאה החברתית ב-2011, מבחינת האופי של האנשים שהגיעו. הרבה משפחות עם ילדים, הרבה מבוגרים. אמרת שזה הופעה של משינה, מין באמת אירוע מסוג של הפנינג כזה. מוצאי שבת, תל אביב יוצאת לרחובות. אבל כן, בסוף בעיניי זה מסר לממשלה, תראו את ההתנגדות שהמהלכים הללו מעוררים, גם אם לא הצבענו לכם, גם אם הם לא הצבענו עבורם. הפגנות בלפור, בניגוד להפגנות האלה, לא היית צריך לרדת מתחת לבית או לקחת אוטובוס כדי להגיע. זה היה בשבתות,
בזמן קורונה, בזמן שהיו גם מחסומים מתל אביב לירושלים, והגיעו הרבה אנשים, הגיעו עשרות אלפים. זאב, בוא נדבר בינתיים על הניסיונות לבדוק את האפשרות להוציא את נתניהו לנבצרות. אנחנו יודעים שהיועצת המשפטית בדקה את האירוע הזה, ממשיכים ניסיונות גישוש כאלה ואחרים, כמה זה אפשרי? אין לי מה לומר, אלא רק להפנות למה שאמרו פה המפגנים בהפגנה אתמול. דמוקרטיה, כאילו, הרי מישהו באמת חושב שיש סרט שבו חודש אחרי הקמת ממשלה, עם רוב ברור בכנסת, שנבחרה באופן דמוקרטי, יש מישהו שיכול בטענה משפטית... מישהו שחשב בסרט שבמהלכו שראש ממשלה עם כתבי אישום יתקרב ויקדם רפורמה שלפי טעוני... תבחיני בין שני הדברים. אם צריך להדק את הנושא של ניגוד עניינים, את המסמך שנתניהו צריך לחתום עליו, את מה מותר לו בדיוק לעסוק או לא, זה נושא אחד שאני מניח שזה תפקידה של גלי בהרב ומיארה. בין זה לבין באמת לבדוק בדיקה אמיתית, של אפשרות להוציא לנבצרות ראש ממשלה שהוא לא מגיע מתוך מקום רפואי או מתוך מקום אחר, חס וחלילה, נשמע לי על גבול הפסיכי, אני גם מופתע אם הייתה בדיקה רצינית שכזו, ואם תהיה בדיקה רצינית שכזו, אז מהאולפן הזה צריכה לבוא הקריאה שאומרת, זה לא תפקידה של יועמ"שית, היא לא אמורה לבחור מי יכול או לא יכול להיות ראש ממשלה, מבחינה משפטית, זה לא נוגע אליה. והיום ועדת החוקה מתכנסת שוב לדיון על הרפורמה, המהפכה המשפטית של יריב לוין, וגם הדיון הזה התרכז, כי חברי אופוזיציה כמובן לא היו שם, גם במתקפות על בית המשפט העליון והנשיאה חיות. והדמוקרטיה הישראלית, בהקשר הזה, כלואה במרתפי בית המשפט העליון. זה לא רפורמה משפטית. אפשר לצאת בבקשה? היא צריכה להחליט את הנשיאה שלנו, אם היא לא רוצה, לנהוג על פי הכללים, כמו שהיא עושה עד עכשיו, ופוגעת בכללים, ולא משמשת דוגמה, תתכבדי, גם זאת אופציה, את יכולה לפרוש. העובדה שנשיאת בית המשפט העליון מתראיינת ומחרחרת ריב ומדון בעם ישראל, מעזה להשתמש בקפסיטי שלה ככזו, ולהפחיד את עם ישראל, במקום לפלג, במקום לאחד היא מפלגת, במקום להיות בשקט, היא מרעישה את ההרעשה הנוראה הזו. ואני בכלל בעד הוצאת כל השופטים, בוודאי לא נשיא בית משפט העליון. זה לא שייך לוועדה למינוי שופטים. אנחנו רואים את הדיון הזה, אנחנו שומעים את ה... כמובן שהוא התנהל בלי חברי אופוזיציה שהחליטו להחרים אותו, רוזנר, אבל שמעת את ההצעות שעלו שם. בכלל, בוא נעשה את הדיונים בוועדה למינוי שופטים בלי שופטים. תראה, אני לא בטוח זאת החלטה נכונה של האופוזיציה להיעדר מהדיונים האלה. הם מרגישים שלא סופרים אותם, אז הם נהדרים מהדיונים. בסופו של דבר, אם תהיה רפורמה משפטית, הרפורמה המשפטית תתגבש בכנסת. ובמובן הזה, הקואליציה יש לה טענה נכונה. אי אפשר להעביר את כל הדיון מחוץ לכנסת, כאשר המוסד שבסמכותו להעביר חוקים, לקבוע רפורמות, הוא הכנסת, ומי שרוצה לשחק את המשחק הזה, צריך לשחק אותו בכנסת. עכשיו, מכאן ועד לטענות מתלעמות נגד ראשת בית המשפט העליון, בטענה שהיא מפחידה את הציבור, כאשר הטענות נאמרות בטון מאיים ובמשהו שגובל בצרחות, אני חושב שחברי הכנסת מפחידים את הציבור לא פחות מאשר אסתר חיות, ואני אומר את זה בעדינות. אני לא מבין למה, גם אם הכנסת רוצה ללכת לרפורמה משפטית מרחיקת לכת, אני לא מבין למה זה צריך לבוא בצד סוג של התלהמות ושל אמירות כל כך קשות נגד בית המשפט העליון. בבית המשפט העליון לא יושבים אויבי מדינת ישראל. גם אם אתה לא מסכים איתם, וגם אם אתה חושב שהם לקחו לעצמם יותר מדי סמכויות, הטון הזה וההתלהמות הזאת לא מוסיף לאווירה הציבורית שום דבר. רוזנר, אבל גם בכנסת לא יושבים אויבים. ויש אנשים, אגב, חלקם נכחו אתמול בהפגנה, לא רובם, אבל חלקם, שרואים בחברי הכנסת, ובאופן ספציפי, ממחנה מסוים, כסוג של אויב הדמוקרטיה. גם היחס הזה לפרלמנט הנבחר חייב להשתנות בשיח הציבורי, לפחות בעיניי. משהו לגבי ההחלטה של... אולי אם הם היו מדברים קצת יותר בנימוס, אז היה קל יותר... לא כל החלקים בקואליציה מדברים בצעקות, אני חייב לספר לך מתוך היכרות אישית. אבל חלקה. אגב, מפה ומפה, משני הכיוונים. מילה אחת לגבי ההחלטה של האופוזיציה. כמובן, החלטה לגיטימית, אבל משהו שהוא היה קצת מצחיק. כמה דקות לאחר מכן היה דיון באותה ועדה על החוק הנורווגי המורחב, אליו הגיעו אנשי האופוזיציה, ועל מה הם דיברו? על המהפכה השיפוטית. גילי כהן, אנחנו תמיד מסתכלים על מה אומרים באמריקה, על מה שקורה כאן. ראינו עד עכשיו בעיקר מאמרים שיצאו נגד המהפכה הזאת, והיום מאמר אולי אפילו ראשון או בודד יחסית שכן תומך בוול סטריט ג'ורנל. היה גם מאמר בניוזוויק שנתניהו טרח להדהד. תראי, המאמר הזה שמתפרסם בוול סטריט ג'ורנל הוא באמת רוח גבית למהפכה המשפטית של לוין מתכנן.
תוקף את בית המשפט העליון, אומר שהוא חסר מעצורים, שברקסים זה לא אובדן הדמוקרטיה, ועוד כל מיני דוגמאות למה כן צריך שינוי. יש פה, עכשיו אפשר לראות על המסך את הדוגמה, תרגום מתוך המאמר, שמדבר על כך שלבית המשפט העליון הישראלי יש יותר כוח מאשר ההשוואה שלו לארצות הברית, שהוא אינו כפוף לחוקה, חוקה שאין בישראל, שהוא פטור לחלוטין מתנאים של זכות עמידה ועוד ועוד, ושיש אפילו וטו על מינוי שופטים חדשים בניגוד למצב בארצות הברית. בוא נאמר את זה ביושר, מערכת המשפט הישראלית שונה ממערכת המשפט האמריקאית, וגם מערכת החקיקה הישראלית שונה לגמרי עם המערכת האמריקאית, ואין כל כך מקום להשוות בין הדברים. הזכרנו חוקה, זה רק אחד מהדברים, אבל אני כן חושבת שיש פה דוגמה לאיך בסופו של דבר דברים נתפסים אחרת, גם בעיניים ליברליות וגם בעיניים שמרניות. בארצות הברית יש גם ליברלים וגם שמרנים. דיברנו שבוע שעבר על המאמר של תומס פרידמן, אז הנה התשובה השמרנית. וצריך לומר שמעגלי התמיכה או המעגלים שמהדהד הוול סטריט ג'ורנל, אלה אותם מעגלים שמזרימים רעיונות וכסף לגופי הימין הישראלי שמקדמים את החקיקה הזאת. פועלת? כן, כלומר, כשאנחנו מסתכלים על הוול סטריט ג'ורנל, הוא קשור באיזשהו אופן, בהרבה מאוד חוטים גלויים ונסתרים, כן, אל גופים בימין הישראלי שעוסקים בזה. אגב, נדמה לי שגם במקרה של הוול סטריט ג'ורנל וגם במקרה של תום פרידמן והניו יורק טיימס, צריך להגיד לשניהם, אל תבלבלו לנו במוח, זה בית המשפט שלנו, זו הכנסת שלנו, אתם לא מבינים בזה ואל תתערבו. יכול להיות שזה מיועד דווקא לאוזניים יהודיות בארצות הברית, לא לישראל. כן, היהודים בארצות הברית נוטים לקרוא יותר את הניו יורק טיימס מאשר את הוול סטריט ג'ורנל, אבל גם זה, זה החשודים הידועים מראש קוראים את העיתון הזה ואת העיתון הזה. אפשר, לא צריך היה, אפשר היה לנחש מי יתמוך באיזו עמדה. שמואל רוזנר, סולימן מסוודה, זאב קם וגילי כהן, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. בסוף השבוע כוח צהל חצה את הגבול למובלט בשטח סוריה אחרי רצף של ניסיונות חדירה לישראל. היום בערב תראו כיצד איתי בלומנטל כתבנו הצטרף אליהם. 12:30 בלילה, לא הרחק מהכפר הסורי חדר, במורדות המזרחיים של החרמון סמוך לקונטרה. הצטרפנו בסוף השבוע לפעילות יזומה של צהל מעבר לגדר הגבול, שיצא בכוחות מתוגברים של חיר ושריון, להעביר מסר למי שנמצא בצידה השני של הגדר. אז מה שקורה בעצם כרגע, אנחנו ממתינים לכוח הרגלי, אחרי שהכנסנו בשלב מקדים את הכוח טנקים, והצבנו את כוחות האש והצבנו את כוחות האיסוף. אז השלב הבא בעצם אנחנו מאפשרים פה לכוח הרגלי לחצות ולהיכנס לעמדות שלו. קודקוד גפן כאן, קודקוד מנצח, רשאי, חצייה אנגליה, בהצלחה, אבו. ובסוף הם החזירו אתך, איתי. בסוף הם החזירו. האירוע הזה שראינו עכשיו היה ביום חמישי בלילה. רמת הגולן קור אימים, ועדיין אותם לוחמים, גם חירניקים מגדוד גפן של בה"ד 1, וגם לוחמי טנקים מגדוד 53 של השריון, עשו את הפעילות הזו, שהמטרה היא בסופו של דבר להיות בכל מילימטר של שטח ישראל, גם שזה אומר מעבר לגדר, בתוך מובלעת שחוצה לשטח סוריה, והפעילות הזאת עם הערבים היו עד ממש יום שבת, כאשר המטרה היא כמובן לראות ניסיונות של סורים להתקרב לכיוון הגדר. אבל איתי, זה לא רק זה. איראנית. זהו, כי בסוף יש כאן פעילות חריגה, אפילו חריגה מאוד, שמאותתת לאיראן. נכון, הפעילות הזאת היא כמובן מאותתת לאיראן. בניגוד למה שאנחנו רואים בגבול לבנון, שם חיזבאללה הוא מוחשי וממש נמצא קרוב לגדר, בסוריה המצב הוא קצת שונה, ועדיין בשבועות האחרונים היו סורים שניסו להסתנן. רק בשבוע שעבר 5 סורים נעצרו בפעם אחת, שבוע לפני זה עוד 3, כלומר רואים ניסיונות, ולכן הפעילות הזאת יצאה לדרך עם כוחות גדולים מאוד. וכאשר אנחנו מדברים על העוצמה, אז טנקים וחיר, יחד עם גורמי תצפית ואיסוף קרבי, המטרה היא בסוף להיות בכל נקודה קרוב לגדר, במקרה הזה מהצד הסורי של הגדר, כדי בעצם להיות במקום, להראות נוכחות, ריבונות, וגם להעביר מסר לצד השני, אל תנסו אותנו. כמו שאמרת מאיה, הכתבה המלאה הערב בשעה 8. תודה רבה לך, איתי. היום מותר לפרסם את שמן של 4 צעירות שחשודות בהברחת 15 קילו של קוקאין לארץ. בית המשפט העריך היום את המעצר שלהן בשבוע.
ליה, אנחנו איתך. לפני זמן קצר דיברנו עם עורכת הדין ליה פלוס דומפ, שמייצגת את עידן צאובר בת ה-23. שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב, מה שלומך? אני בסדר גמור, בואי ספרי לנו אולי מה שלומה של עידן עכשיו. אפשר להסיק מן הסתם שאחרי שבוע או 10 ימים מאחורי סורג ובריח בפעם הראשונה בחיים שלה, אז מצבה הנפשי מאוד מאוד רעוע. היא לא בשיאה, מה שנקרא. אפשר להניח את זה, גם בלי לשאול אותי. ואיך היא מסבירה לך את מה שקרה? אני יכולה להגיד שכרגע בשלב הזה, ההסבר שהיא נותנת זה שהיא הייתה במקום הלא נכון ובזמן הלא נכון. ככל הנראה גורמים שהם מנוסים ממנה, הכשילו אותה. היא לא ידעה מה התוכן שיש בדברים שנמצאו כאשר היא הייתה בנדבג. ואני מעריכה ששאר הדברים נוכל להתמודד איתם כשנקבל את חומר החקירה לאחר הגשת כתבי אישום אם הם יגישו. למרות שאנחנו כן אפשר כבר להבין שחלק מהחברות שלו מספרות סיפור אחר, לפחות חברה אחת שכן מודה בעבירות. אני לא יודעת מאיפה את מבינה. את מבינה שאחד הדברים שהתקשורת עושה יחד עם המשטרה בשלבים כל כך מוקדמים של חקירה ראשונית זה לשמוע על הדלפות, על חצאי דברים ולהתבסס על כל מיני ספקולציות ולעשות ניתוחים על דברים שהם לא ראו. כשיגיעו חומרי החקירה, אני אראה מי אמר מה, אני אראה איך אני מתמודדת עם זה ואיך אני משחררת אותה הביתה. אבל בכל זאת זאת הודעה שהמשטרה הוציאה. נכון, אז מה אם המשטרה הוציאה? קודם כל זה דבר פסול לעצמו, להוציא תוך כדי חקירת דברים, כאשר אין את היכולת לסנגורים ולצוות ההגנה לראות מה נאמר. אז כשאת מספרת לי, ואני נוטה להאמין למה שאת אומרת לי, שהמשטרה מוציאה הדלפות מחדרי החקירות, זה דבר חמור לכשלעצמו. אני לא מתכוונת להתמודד לא עם הדלפות, ולא עם חצאי אמיתות, ולא עם ספקולציות, רק עם ראיות, כן, וזה יהיה כאשר... יש כאן 5 קילוגרם של קוקאין שנמצאו עליהן, זה לא אבל ספקולציה. אבל אני שואלת אותך, מאיה, לא יכולה להיות סיטואציה שבה, את תימצאי במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון, ולא תוכלי לתת את כל ההסברים האפשריים תוך 24 שעות או תוך יומיים מהרגע שאת נתפס. את צריכה לעשות אחד ועוד אחד. אני אגיד לך מה, אם אומרים לי, אני למדתי לא להגיע לנמל התעופה עם דברים שאנשים מבקשים ממני להעביר. נכון, אבל בת כמה את, מאיה? אפשר לשאול אותך בת כמה את? 24, כמעט כמו הלקוחה שלך. אז כנראה שמישהו ידע ללמד אותך יותר טוב ממה שלימדו את הלקוחות האלה, את הלקוחה שלי בכל מקרה. יכול להיות שזה בעצם כל חטא. שהיא לא ידעה להגיד אולי, לשאול יותר שאלות, או להגיד את הדברים שהיה צריך להגיד, שאת היית כאן אומרת, כי אותך לימדו יותר טוב, זה עדיין לא עושה את מה שהמשטרה טוענת שהם עושים. הרי ברור לך שהמשטרה מנסה להשאיר אותה מאחורי סורג ובריח כרגע, לא בגלל שיש להם קושי ראייתי כרגע להגיש כתבי אישום כלפי כל אחת לפי חלקה. הסיבה היחידה שהמשטרה משאירה אותם כרגע עצורות, ובית המשפט אפשר את זה למשך השבוע הקרוב, זה אך ורק כדי לנסות למצוא את ראש הנחש, שאין למעשה בנות ערובה של המערכת, של המשטרה, שמנסה לתפוס את ראש הנחש, שמנסים להגיע אבל... למי שמימן את הכמויות סמים האלה. זה לא תיק כזה דרמטי, אם אנחנו נתעלם מהכמויות. אבל אי אפשר להתעלם מהכמויות כאן, יש בנות שנתפסו בצורה... עורכת הדין פלוס. אבל אנחנו לא בשלב העונש, מאיה, וזה פלוס, אנחנו לא בשלב העונש, אנחנו בשלב המעצר. המעצר הוא לא מקדמה על חשבון העונש. אין ספק שכשיוגש כתב אישום, לא יתעלמו מהכמויות, יהיה לזה משקל תרתי משמע. אבל בשלב הזה של המעצר, הסתיימה החקירה. אל תבקשו להמשיך להאריך, כי אתם רוצים להגיע לעוד מקרים, כי יש לכם מידע מודיעיני שמדבר על זה שזה לא פעם ראשונה, בגלל שאתם רוצים להגיע למי מימן את זה, הן לא בנות ערובה והן לא צריכות להיות עצורות בזמן הזה, שאתם מנסים בעצם להעצים את כתב האישום, שהוא גדול ממילא גם ככה. עורכת הדין, ליה פלוס דום, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לך, ותיזהרי בנדבג. הדס גרינברג, עכשיו אנחנו אלייך, למרות הדברים שאמרה כאן עורכת הדין, התיק המעצר של 4 האלה הוארך. כן, קודם כל צריך להגיד שמי שצריך להיזהר בנדבג, כמובן אותם בנות. מי שנכנס עם 15 קילו של קוקאין, כן. בשווי של 10 מיליון שקלים. הסיבה שמעצרן הוארך הן שתי סיבות. אחד, חשש לשיבוש, כי יש כאן עילת שיבוש אם ישחררו את כולן או את חלקן, וגם עילת מסוכנות. נכון, הן עוד 24, אין להם עבר פלילי, אבל בסופו של דבר מדובר כאן בעבירה חמורה ביותר של הברחת סמים. אנחנו מדברים כמה גם
גם כאן על כמויות מאוד מאוד גדולות, אז אולי, אולי הן היו תמימות, אבל זה לא מה שכמובן עולה מהחקירה. אגב, צריך לציין, על אף מה שציינה עורכת הדין, שלא היו הדלפות מהמשטרה החוצה בסיטואציה הזאת, כמו בכל חקירה, ברור מאליו, כולל מעורכי דין, מה קורה בחדרים הללו. ונציין, מה, אנחנו רואים בין היתר את התפיסה עכשיו לצידי על המסך. שבוע שעבר גם פרסמנו, לא רק הבנות, גם אחת האימהות של אחת החשודות, גם היא נחקרה בעזרה, בחשד לשיבוש, כי אם המשטרה חושדים בה שהיא שלחה בן משפחה לבית של ביתה, שנחתה הראשונה מצמד הטיסות בפרשייה הזאת, ובעצם ביקשה ממנו להעלים משם סמים. היא שוחררה, כמובן עם תנאים, רק שהיא לא מורשת ליצור קשר עם החשודות, ביניהם כמובן ביתה, וגם לאחר מכן החרימו לה את הרכב, רכב ששייך לביתה, והמשטרה חושדים שגם הוא נקנה בין היתר בכספי סמים. זה גם משהו שכמובן בוחנים אותו כרגע, וגם השופט היום הבהיר בצורה מאוד ברורה בדיון, שיש כאן עילת מסוכנות וחשש לשיבוש, ושצריך לתת למשטרה לפחות להשלים את חקירתה. נזכיר, זו רק הערכת מעצר שנייה של הבנות, ולכן יש משמעות גדולה להמשך את החקירה הזאת, ושהם גם יהיו במעצר. נציין, כולן באותו תא מעצר, מאיה, בנווה תרצה, כל החברות יחד. תודה רבה, הדס. בזמן חגיגות השנה הסינית החדשה עלה לעשרה מניין הרוגים בעוד אירוע ירי המוני בארצות הברית. העדים שהיו בזירה רגעים אחר כך עוד התקשו להבין בכלל מה קורה. It's very surprising, shocking to hear that something like this went on in not only a small city but my city. Like you never think it would happen to your town. נתן גוטמן, שליחנו גם בשעה זו, לא יודעים עדיין מי היורה, נכון? כן, אנחנו מחכים עדיין, מאיה, לעוד עדכון מהמשטרה שיגיע כנראה בעוד כשעה. לפי העדכון האחרון, היורה נמלט ועדיין לא מצאו אותו ולא יודעים מיהו ומה המניע שלו, אבל החשדות די ברורים. האירוע הזה התרחש במהלך חגיגות ראש השנה הסינית במועדון שבו נמצאים הרבה אסיאטים אמריקנים בעיר שיש בה רוב אסיאטי אמריקני. ואנחנו נמצאים בנקודה בהיסטוריה האמריקנית שבה יש עלייה בפשיעה האלימה ובפשיעה השנאה נגד אסיאטים אמריקנים, ולכן יש חשד, לפחות כרגע, לפני שאנחנו יודעים את הפרטים או מי עומד מאחורי הרצח הזה, יש חשד ששוב מדובר על פיגוע בגלל רקע של פשעי שנאה. זהו, נתן, אנחנו זוכרים את פשעי השנאה שרק עלו, בעיקר זה התחיל אחרי הקורונה, אחרי שהגיע אותו נגיף סיני. אגב, יש מצב שזה קשור גם לעלייה בתחלואה שאנחנו רואים עכשיו בסין? יכול להיות, הכל יכול להיות, אבל בהחלט ראינו בשלוש שנים האחרונות, בעיקר מאז שהקורונה פרצה, התקפות רבות. היה את מסע הרצח הקטלני באטלנטה נגד נשים אסיאטיות שעבדו במכוני עיסוי. אנחנו ראינו מקרים בקליפורניה של התקפות רחוב נגד אנשים מבוגרים. קשיש ממוצא אסיאטי נהרג אחרי שהוא נדחף באלימות לרחוב. כל האירועים האלה קרו וכולם קשורים למקרי שנאה. כאמור, במקרה הנוכחי אנחנו לא יודעים מה המניע, אבל מה שברור הוא שזה אחד המקרים הקשים שידעה אמריקה, מדינה כמובן רוויית מקרי רצח המוני מהסוג הזה, אבל עשרה בני אדם ועוד עשרה פצועים, כאשר כל חטאם, כמו שנהוג לומר במקרים האלה, היה שהם בסך הכל רצו לחגוג את השנה החדשה. ועכשיו, נתן, אנחנו מבינים שקודם כל החגיגות שהיו שם באזור בוטלו. כן, החגיגות בוטלו, יש כמובן גם חשש, כי לפחות כרגע המשטרה לא אומרת אם היורה נתפס או לא. הייתה תקרית שבה נעצר אדם במקום סמוך, ייתכן שזה קשור לעניין הזה. מעניין לראות שמהעדויות, מהשטח, לא ניכר שיש איזו הערכות עצומה, כמו במקרה של רוצח המונים שמסתובב חופשי, ולכן יכול להיות שהמשטרה יודעת יותר ממה שהיא מגלה כרגע, אבל לפחות בשלב הזה החגיגות מבוטלות. אנשים עדיין מודאגים ואנשים עדיין נשארים בבתים שלהם, כאשר הבוקר עולה במונטרי פארק בקליפורניה, לפחות עד שיקבלו לפחות את הבשורה המרגיעה שהרוצח נתפס. ובינתיים, נתן, כשאנחנו מסתכלים על השנה האחרונה, שוב אירוע רודף אירוע, שוב ירי המוני ושוב
אנשים שכמו שאמרת רק רצו לחגוג ומסיימים את חייהם, האם בממשל ביידן מקדמים איזושהי תוכנית, האם יש להם בכלל את הכלים לקדם תוכנית מסוימת כדי להילחם בתופעה הזאת? במילה אחת, לא. אין שום סיכוי להעביר חקיקת נשק יותר משמעותית ממה שיש כרגע, ומה שיש כרגע לגמרי לא מספיק. ממשל ביידן מתפאר בזה שהוא היחיד שהצליח זה שנים להטיל מגבלות מסוימות על נשק, וזה נכון, הוא הצליח להעביר חקיקה שמאוד בשוליים מטפלת בנושא של כל מיני פרצות בהליכי הרישוי וטיפול באנשים עם בעיות נפשיות, אבל זה מאוד מאוד רחוק ממה שרוב האנשים ורוב האמריקנים אגב לפי הסקרים היו רוצים לראות, וזה מגבלה יותר משמעותית על סוגים מסוימים של נשק, על גילאים מסוימים של החזקת נשק ועל בדיקות הרקע הנדרשות. נזכיר, זה לא הצליח גם כאשר הדמוקרטים שלטו גם בבית הלבן, גם בבית הנבחרים וגם בסנאט, עכשיו אין להם אפילו את בית הנבחרים, כך שזה פשוט לא הולך לקרות. נתן גוטמן, שליחנו בוושינגטון, אחרי עוד אירוע ירי קשה מאוד בארצות הברית, לפחות 10 הרוגים. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, מאיה. ובכל זאת, היו חגיגות של השנה הסינית החדשה שהסתיימו בשלום, בלי בעיות. בן יניב, אתה מצטרף אלינו קודם כל עם החוגגים בסין עצמה, שסוף סוף יכולים לחגוג. בדיוק, השנה הירחית הראשונה מזה 4 שנים, מאז 2019, שהם לא חגגו כמו שהם חוגגים עכשיו, מסיבות ענק, אם אנחנו יכולים אפילו לראות את זה היום, התמונות שמגיעות מבייג'ינג. אז לראשונה מזה 4 שנים, הסינים, מאות מיליוני סינים, יכולים לחגוג את השנה הירחית החדשה, שנת הארנב, כמו שצריך, במפגשים משפחתיים, במקדשים, וגם באירוע הגאלה, אירוע הטלוויזיוני הגדול ביותר שהטלוויזיה הסינית מספקת בכל שנה. עם אלפי רקדנים ועם הזמרים הכי גדולים שקיימים בסין. בואי נראה נגיעה מה האירוע הגדול הזה. טוב, אלו היו הסינים שמקווים לשנה טובה יותר, כי בכל זאת אנחנו יודעים, בחודש האחרון הם יצאו באופן מלא מכל הגבלות הקורונה שהושתו על המדינה הזאת במשך שנים, וזאת למרות שרק בחודש האחרון 60,000 מתים מקורונה, זה הרבה יותר מכל תקופת המגפה, אז הם דיברו על 5,000 מתים, אז הסינים, גם מצב כלכלי קשה וגם חרדה מאוד גדולה נוכח ההתפשטות של המגפה, מנסים למשוך, אבל בואי בכל זאת ננסה לראות את התמונות מאותו טקס גדול, מאות מיליוני צופים ראו את זה הלילה. נראה כמו הופעה של, כמו חלק ממפצח האגוזים קצת. כן, כמו מפצח האגוזים, קצת מפצח האגוזים פוגש את קונג פו פנדה. כן. משהו באזור הזה, אז הסינים מנסים לחזור לשגרה, זה גם כן איזשהו מסר של הכל בסדר כאן. בן, בוא נדבר על המתיחות שמתפתחת, מגיעה עכשיו לשיא חדש בין טורקיה לשוודיה, והכל בגלל קוראן שנשרף במהלך הפגנה. בדיוק, אולי אפילו שוודיה מול העולם המוסלמי כולו, אחרי שאתמול פעיל ימין קיצוני בסטוקהולם משתתף בהפגנה אנטי-טורקית ושורף את ספר הקוראן. אנחנו יכולים תכף אולי לראות את התמונות מהשעות האחרונות באיסטנבול, בהפגנה של אלפים כנגד המדינה השוודית, מדינה שרוצה להצטרף לנאטו וצריכה את טורקיה כדי לעזור לה. אז ההפגנה האנטי-טורקית הזאת, שם שורפים את הקוראן, והיום בטורקיה מסרים של איומים כלפי אותו פוליטיקאי שוודי אומרים שלמעשה המוות שלו נמצא מעבר לפינה. זה קורה, מאיה, כששוודיה באמת מנסה להצטרף לנאטו. הטורקים אמרו, אם אתם רוצים להצטרף לנאטו, אתם לא יכולים לקיים מסוג ההפגנות האלה. עכשיו, בגלל הדבר הזה, ההפגנה הזאת מתקיימת. הטורקים בתגובה מבטלים ביקור של שר ההגנה השוודי אצלם, וזה האיום ששולח מפגין ממש לפני שעתיים באיסטנבול אל אותו פעיל ימין קיצוני שוודי, שאולי שולח את היחסים בין שתי המדינות האלה למשהו אחר לגמרי. בואי נשמע מה הוא אמר. Bunu bu saldırıyı yapan adam ömrünün sonuna kadar ölüm korkusuyla yaşayacaktır. Yani böyle bir şey Kur'an'a yapılan saygısızlıktan sonra hiçbir şekilde rahat uyuyamayacaktır. 3 milyar Müslümanın aynı zamanda nefretini ve düşmanlığını kazanmıştır. כן, אירוע שנראה שרק מתחיל להתפתח. בן, בוא נסיים עם קצת הכנות קצת יותר משמחות עכשיו בבריטניה.
כן, אז אחרי שבועות, וגם דיברנו על זה לא מעט כאן, בהם הנסיך הארי, הנסיך הפורה, שלט בכותרות, עם בכותרות שבעיקר הכפישו את הארמון. אז אתמול ארמון בקינגהאם מפרסם לראשונה את פרטי הטקס, טקס ההכתרה של המלך צ'ארלס, שיערך בשישי במאי. האירוע הגדול הזה, שכנראה הולך להיות אחד הגדולים של השנה הקרובה, יימשך 3 ימים מהיה. זה יתחיל באותו יום של יום השישי במאי, יום שישי, בצעדה צבאית, בהובלת המלך צ'ארלס ורעייתו, המלכה הרעיה קמילה, בדרך לטקס ההכתרה בווסטמינסטר אבי. כמה דברים שהם הולכים לשבור את המסורת לפי ההודעה. המלך צ'ארלס לא יהיה לבוש במדים המסורתיים של יום ההכתרה, כמו שעושים כבר מאות שנים. הוא בחר ללכת על מדים צבאיים, איזשהו מסר שאומר, אני חלק מהעם, אני כחייל, ככל החיילים, וכך אני גם יוכתר. אנחנו רואים עכשיו את התמונות מההכתרה הקודמת, ההכתרה של המלכה אליזבת, שם היא כנראה באמת הייתה באיזשהם מדים מסורתיים. מה עוד לא נראה חוזר על עצמו? אז נראה את המלכה הרעיה, את קמילה, מוכתרת לצד בעלה. זה במקום המסורת שבדרך כלל המלך הגבר מקבל את המעמד, הם הולכים להיות ככה בצורה שוויונית. ולגבי עוד האירוע שבו אנחנו נראה את הקלשים אולי, ויהיה מעניין לראות מה יקרה עד אז ביחסים בין הכתר להארי ומייגן, הולכת להיות צעדה צבאית בהובלת בני המשפחה עם וויליאם וקייט והילדים, וכלל לא ברור האם הארי ישתתף. יש עכשיו דעת קהל הרי מאוד מאוד אופוזיציונית, נגיד ככה, להארי, שלא רוצים שהוא ייקח חלק ביום הגדול הזה. בכל מקרה, הממלכה משדרת מסר של אנחנו חלק מהעם. יש גם משבר כלכלי מאוד חריף היום בבריטניה, אז יש איזושהי קריאה לקיים בשביעי במאי ארוחת צהריים הגדולה ביותר בעולם. כל שכונה נקראת לקיים ארוחה קהילתית, של כל הבריטים יוצאים החוצה ועושים על האש ביחד. וגם כן, כמובן, הולך להיות מופע קונצרטים, ואנחנו עדיין לא יודעים מי יהיו הזמרים, עדיין לא פורסמה הרשימה המלאה, אבל הולכת להיות חגיגה לא נורמלית. זה כבר נשמע מעניין, אם אנחנו זוכרים את הרשימה של המלכה אליזבת לכל אירוע, היא הייתה בוחרת במיוחד. מסקרן, רשמנו, נמשיך לעקוב. תודה רבה לך, בן. יואב בורוביץ', כמעט הכתרה? כמעט, של אוסקר גלוך. כן. כן, כן, אנחנו מחכים להכתיר אותו, אולי אפילו כשחקן ברצלונה. יש דיווח היום במגזין ספורט מאוד מאוד נחשב בקטלוניה, שלפיו ברצלונה הגדולה רוצה לרכוש את אוסקר גלוך, מי שאלו למרות שעכשיו הטכני. אנחנו מבינים לפחות ממנו ומאנשיו, שהוא עדיין לא, אתה יודע, אולי יש גישושים בברצלונה, אבל הכיוון הוא יותר לאוסטריה? נכון, הכיוון עד, ממש עד השעות האחרונות, הכיוון היה לכל דבר ועניין, בעוד ימים ספורים, ברדבול זלצבורג האוסטרית. קבוצת פאר בליגה האוסטרית, ליגה האוסטרית, זו לא ליגה חזקה בכלל, זה ליגה בקליבר של הליגה הישראלית, אולי טיפה יותר. זה באמת לא מה שאנחנו מצפים ממנו לאוסקר גלוך, אבל רדבול זלצבורג, קבוצה מאוד גדולה, קבוצה שכבר טיפחה כישרונות על, ביניהם ארלינג הלנד וסאדיו מאנה, שחקנים שהגיעו לרמות הכי גבוהות בעולם, אבל זה עדיין סיכון, כי זה דרך הליגה האוסטרית. מנגד, אם ג'ורדי קרויף רוצה את אוסקר גלוך בברצלונה, אז גם אם ברצלונה מוכנה להציע עליו פחות כסף מרדבול זלצבורג, אין בכלל ספק שזו תחנה הרבה הרבה יותר חשובה, אטרקטיבית מבחינת גלוך. זה הולך להיות מאוד מעניין. אבל רגע, בוא נדבר על הכסף שנייה. כי אתה אומר, ברצלונה יציעו פחות כסף, זלצבורג מציעה הרבה מאוד כסף. זלצבורג, לפי הפרסומים, מוכנה לרכוש את אוסקר גלוך ב7 מיליון אירו. זה סכום עתק עבור שחקן ישראלי. זה סכומים שמכירים שחקנים ישראלים בכלל? יש שחקן ישראלי שנזכר אי פעם, נמכר בכזה סכום? מואנס דבור, משהו קרוב לזה, אבל אחרי הרבה שנים טובות באירופה, לא. מישראל לרכוש מישהו ב7 מיליון אירו, זה משהו שבכלל לא התקרבנו אליו עד היום, ואנחנו גם לא נתקרב. גם יכול להיות שבסוף זה יהיה פחות. אבל ברצלונה, שמבחינתה אני לא חושב תוציא 7 מיליון אירו על גלוך שחקן מישראל מיד, אבל אם היא רוצה את אוסקר גלוך, אז אוסקר גלוך ירצה להגיע לברצלונה, גם אם מוכן לקבל פחות כסף, השאלה אם מכבי תל אביב בראשות מיץ' גולדהר, המולטי מיליארדר, יהיה מוכן גם לקבל פחות כסף. מה יש באוסקר גלוך שלא ראינו בשחקני עבר ישראלים שנמכרו בפחות כסף? פשוט יכולת שלא ראינו משחקן ישראלי שנים, ואולי אפילו עשרות שנים. אבל מה זה אומר? הוא וירטואוז, פשוט שליטה בכדור, מטורפת, מוסר אדיר, סקורר, מין שילוב כזה של, הוא מזכיר לפעמים את מסי, הוא קטן קומה, 1.72 מטר, הוא צר מידות, אבל הוא פשוט גאון כדורגל, הוא הוליך את נבחרת ישראל לנוער בקיץ האחרון, עד גמר אליפות אירופה, זה גם הישג שלא עשינו בחיים, וספק אם נעשה בעתיד, באמת, כלומר, בגיל שלו, רק בן 18, כבר מכבי תל אביב כוכב על, הוא מראה קבלות, באירופה מתחילים לפתוח עיניים,
אם המגזין ספורט בקטלוניה אומר שברצלונה רוצה להביא אותו, זה לא... אין אשן בלי אש. אבל עד ברצלונה יש עוד מכבי חיפה מחר, לא? יש עוד מכבי חיפה מחר, משחק העונה, אוסקר גלוך ישחק במשחק הזה. יש האומרים כנראה, אולי אפילו משחקו האחרון במכבי תל אביב, אבל תראי, העניין הוא כזה מה היה. עד סוף ינואר מותר לעבור. אחרי זה החלון נסגר עד הקיץ. אוסקר גלוך ומשפחתו נחושים לעבור בינואר הקרוב. אבל אני בטוח שעכשיו, כשיש התעניינות מצד ג'ורדי קרוי וברצלונה, ברור שזה היעד שהם ירצו להגיע אליו. אנחנו כישראלים, מבחינתנו, זה חלום שאוסקר גלוך ילבש את מדי הבלאו גרנה של ברצלונה, שחקן ישראלי בברצלונה, הולך להיות הסיפור הכי גדול בתולדות הכדורגל הישראלי, אבל אנחנו עדיין לא שם, אבל בשביל שהסיפור הזה יקרה, צריך גם שברצלונה באמת תרצה, והיא כנראה רוצה, אבל צריך להתפשר על כסף, ואולי מאיה על הרבה כסף. וזאת שאלה, כי אנשים לא אוהבים לוותר על הרבה כסף. כן. גם לא מיץ' גולדהר המיליארדר. הוא נהיה מיליארדר אולי כי הוא לא אוהב לוותר על הרבה כסף. השאלה, האם הוא יוותר, יעשה מחווה לילד הפלא שגדל במכבי תל אביב, כולנו מייחלים שזה יקרה. כי אם הוא יגיע לזלצבורג, אסור לזלזל בזלצבורג חלילה. כן, אבל זה לא ברצלונה. זה לא ברצלונה, זה ליגה אוסטרית. יואב בורוביץ', תודה רבה לך. תודה. החורף הזה מסתמן בתור החורף היבש ביותר לכינרת. שלום לך, רובי אמרשלג. שלום, מאיה. קודם כל, אולי תן לנו את המספרים מאחורי הנתון הדי עגום הזה? טוב, אז מסתבר שלראשונה מאז תחילת החורף, הכינרת עלתה בסוף השבוע האחרון בחצי סנטימטר, ובסך הכל, מאז תחילת ינואר, היא בכלל ירדה בשני סנטימטרים. מצבנו כל כך חמור, שמאז תחילת עונת הגשמים, מהאחד באוקטובר, הכינרת ירדה ביותר מחצי מטר, ב-54 סנטימטרים, רק לשם השוואה, באותה תקופה אשתקד, מתחילת ינואר ועד אמצע ינואר, היא עלתה ב-13 סנטימטרים, פשוט מאוד מאוד יבש, אין כאן גשם בכלל, ולכינרת אין דרך, אין סיבה, אין שום אמצעי איך לעלות, והכינרת היא רק איזושהי דוגמה קטנה בעצם, כי היום כבר לא כל כך משנה המפלס, אבל זאת תמונת מצב מאוד מאוד מדאיגה למאגרים כאן בגולן, לנחלים ולשדות. למה מעניין אותנו מה קורה בכינרת עצמה? רק החודש דיברנו על זה שמים מותפלים כבר עוברים לשם, איך ההתייבשות הזאת ממשיכה? אז נעשה סדר. קודם כל, הכינרת מאוד מלאה, חסרים לה כרגע קצת יותר ממטר וחצי לכינרת מלאה, זאת בזכות ארבעה חורפים מאוד מאוד גשומים. עכשיו, אפשר לשכוח מנושא הדאגה לקו האדום ולמפלס, כי בעצם יש עכשיו את האלטרנטיבה להזרים מים מותפלים לכינרת לפי הצורך. כרגע זה לא קורה. אבל הכינרת היא ספק מים מאוד מאוד גדול, גם ליישובי סובב כינרת, גם לממלכת ירדן, גם לחקלאות וגם למי שתייה. ועדיין, היא רק אינדיקטור בקטע הזה שאנחנו מדברים עליו. היא בעצם ההדגמה שאני מנסה להביא על מה שקורה באזור הזה שאנחנו נמצאים בו, כן. בגליל ובגולן. כאן אין מקורות אחרים למעט הגשם. אין כאן התפלה, אין כאן עוד בערות לשאוב מהם. פשוט מסתמכים על הגשם, והמצב כאן מאוד מאוד קשה, הכל הולך ומדלדל, ואומרים לנו ברשות המים שמאז 64 לא היה מצב כזה, שבו הכינרת רק נסוגה כל הזמן, הנתונים כבר כמה שבועות הם מאוד מאוד עצובים, שהיא הולכת ויורדת, ושוב, זו רק הדגמה בעצם כדי להמחיש עד כמה מצבנו קשה, זה עדיין לא מוגדר באופן רשמי כשנת בצורת, אבל זה בהחלט הולך לשם, ויש כאן כבר נזקים גדולים גם לחקלאות, גם לטבע, ויהיו לזה מן הסתם השלכות גם בהמשך, על תיירות ועל עוד הרבה מאוד דברים. רובי, אבל מה יקרה אם נגיד עוד שנה או שנתיים כאלה, לאן עוד נגיע? תראי, אז כרגע רשות המים והמדינה מקדמות הקמה של מתקן התפלה נוסף בגליל המערבי, מתקן שבעצם אמור להוליך מים לכל האזור הזה של הגליל המערבי, הגליל העליון ורמת הגולן, המקומות שמקבלים מים היום רק בחסדי שמיים. אז בעוד 5-6 שנים, במקרה הטוב, יהיה פתרון מלאכותי, כמו שבשאר הארץ כרגע שותים מי ים מותפלים. נכון לעכשיו, אנחנו כאן בצרה גדולה, אבל חשוב להזכיר ש... מוקדם עדיין להספיד את החורף. אנחנו עדיין באמצע ינואר, והכל עוד יכול להשתנות, למרות שכרגע זה נראה מאוד מאוד לא טוב, לא רואים גשם משמעותי באופק. תודה רבה, רובי. תודה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה אחרונה, 2 דקות, ומיד אחריהן ביונסה, שעלתה על הבמה אחרי הפסקה של 4 שנים דווקא בדובאי. ננסה להבין למה שם ולמה הכיסו את המעריצים. התחזית בחסות. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים, פירות אביב.
חרומגן מציגה מגוון פתרונות חכמים למים חמים. חרומגן. תחזית בחסות פירות אביב מגישים הענבים שאתם אוהבים פירות אביב חרומגן מציגה מגוון פתרונות חכמים למים חמים חרומגן לי אבירם איך מופיעה אצלך בסיפור אישה שהיא לפרטי פרטים אישה אמיתית שיש לה אותו שם צירוף מקרים איזה מקרים הצטרפו פה, לדעתך? תראי, כשכותבים, מתחברים את התמודה. זה כמו הסוד. את זוכרת את השיטה הזאת? הסוד זה חזק. מה זה? אני רק זוכר שזה חזק, שהלבת הייתה בזה יותר. בגדול זה אומר שאם חושבים על משהו, יוצרים אותו. נכון, זה. אז בכתיבה זה ככה זה עובד. אז אם זה ככה זה עובד, אז בוא תחשוב לי איפה דוקטור רומנו ותיצור לי. עכשיו? או עכשיו או במעצר, מה שמסתדר לך. אבירם קאץ, סדרה חדשה, ראשון ושלישי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. לא יזמין בעשרה ימים קרובים. טלוויזיות, פלאפונים, ניטות, ארונות. גם את הקולה? אולי במהלך העשרה ימים האלו אני אגלה דברים אחרים על הילדים שלי. יש שוח, נדרן על הרצפה. לקחתם לי הכל, לא השארתם לי משהו להתקיים איתו. ממש קשה, אנשים לא היו מוכנים לעשות את זה. מתחילים מאפס, עונה חדשה. הערב אחרי אבירם קאץ, בכאן 11 ובכאן בוקס. היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. מחר בכאן 11, 100 מתמודדים ינסו לענות על שאלות שבוחנות איך המוח שלנו פועל ולהגיע לשאלה שרק אחוז אחד מהישראלים הצליחו לפתור. האם מישהו יענה על השאלה הזו? נמצא מכאן עם 100,000 שקלים ויפנק פה את כולנו בארוחת שף, חברים. ארוחת שף. לא, פוליו, פוליו, זה רק אם מישהו זוכה חוזה. האחוזון העליון, מחר. התוכנית בחסות. בבית נפגשנו עם חברים, אבל רצינו יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. ארבע שנים ביונסה לא עלתה על במה, ואתמול היא עושה את זה דווקא בדובאי. שלום מאיה, מאיפה קיבלנו? אני לא יודעת מה איתך, אני לא קיבלתי שום דבר, ואני הייתי מאוד שמחה לקבל. אני נהנית רק מהדלפות אפילו. מדברות בעד עצמן. זה נכון, ותכף נסביר למה אנחנו מדברות בכלל במונחי הדלפה, למרות שגם יש צילומים רשמיים. בואי נספר לצופים שלנו במה מדובר. ביונסה, שלא הופיע כבר משהו כמו 5 שנים, הופעה ככה אמיתית מול קהל, עשתה זאת אתמול, והיא לא עושה את זה במסגרת סיבוב הופעות כמו שהיינו מצפים שהיא תעשה, אלא במסגרת הופעה מוזמנת בדובאי, בהשקה של מלון יוקרתי מאוד, במקום היוקרתי הזה כשלעצמו, ובאמת במשך המון המון זמן דובר על ההופעה הזאת, זה היה ברמזים, אנשים היו מצלמים בדיקות סאונד באזור המלון כדי לאשש ככה האם באמת הולכת להתקיים ההופעה הזאת, ואכן אתמול היא התקיימה, כשביונסה מופיעה שם, הופעה של 75 דקות, 17 שירים, לפי הדיווחים מעבר לים, היא קיבלה על הכל הטוב הזה, כמו שאמרת, 24 מיליון דולר, ובקהל סלבריטאים, שחקנים, זמרים, גם מהעולם, אבל גם שלנו מישראל. אנחנו יודעים שהיו שם עומר אדם ואל שלביה, שכבר העתיקו את מגוריהם לדובאי, וגם הדוגמנית בר רפאלי, ועוד ועוד. שני, בכל זאת ההופעה הזאת גם לא עוברת בלי טיפה של ביקורת, גם מצד חלק מה...
מעריצים של ביונסה בארצות הברית, גם על זה שהיא מופיעה בדובאי, וגם על זה שהיא לא עושה כבר טור. נכון, יש את, גם את הביקורת על כל נושא הפרת זכויות האדם וההלבנה שכביכול עושות זמרות כמוה שמגיעות להופיע במקומות כאלה, בגלל שפתאום אותו מקום, במקרה הזה דובאי, איחוד האמירויות, זוכים לאיזשהו גלם ואבק כוכבים, והמון משפיעניות ומשפיעני רשת ועיתונאים מכל העולם מדברים על המקום הזה בהקשר תרבותי חיובי, ואנחנו רואות את ביונסה על הבמה, גם בלבוש מאוד מינימליסטי. זאת אומרת, באים לשקף איזושהי תדמית מאוד מאוד שונה למקום הזה, שביום-יום עבור התושבות או התושבים שלו, הוא כנראה הרבה יותר שמרני. אז זאת ביקורת מסוג אחד. ביקורת אחרת היא ביקורת של המעריצים שלה, שאומרים, לא יצאת לסיבוב הופעות כבר כל כך הרבה זמן. אנחנו עוקבים אחרייך באדיקות. הוצאת בקיץ את האלבום שלך, את רנסנס. אנחנו רק מחכים לטור הזה, מתי תעלי על במה, ונוכל לקנות כרטיסים. אנחנו רוצים לשלם כסף, לבוא לראות אותך, ובמקום לעשות את זה בשביל המעריצים שלך, את הולכת ועושה הופעה לעשירי העולם, לשמנה ולסלטה, תמורת 24 מיליון דולר, שזה לא שחסר לך כסף. אז זאת גם איזושהי ביקורת שנשמעת כלפיה מצד המעריצים שלה, שהיו מצפים שאם כבר היא עולה על הבמה, שזה יהיה לטובתם, ולא לטובת איזשהו אירוע יחצני, רהבתני שכזה, במדינה כזאת. טוב, נקווה שעם ה-24 מיליון דולר האלה, ביונסה תוכל להמשיך לעשות קצת חזרות, וגם שיהיה טור בקרוב. שני נחשוני, תודה רבה. היא בדיוק רצתה למצוא את הכסף לממן את הטור, היה לה חסר ממש מאיפה. בטוח. תודה, מאיה. ומהיום בערב תוכלו להכיר את אבירם כץ, הסופר המפורסם, שמצא סוג של פתרון למחסום הכתיבה שלו בדמות השכן שלו. צהריים טובים. אטלס, אטלס, בוא. תמיד אנחנו אוהבים את מי שלא רוצה אותנו. ראית שקיבלת התראה? אין להם רחמים אלה. גם להם התקופה לא קלה. איך הסוכר, בסדר? כן, כן. תודה. הורדת בפחממות? משתדל. להזדקן זה מכוער, מה לעשות? הכל רק קורס וקורס. בוא, אטלס, תסתייך עוד הפניה, אתה יודע איפה למצוא אותי. בטח. אני מקווה שאני אהיה בסדר. תמיד קוראים דברים. תודה. יום טוב. תגיד לי, רציתי לשאול אותך. אתה בטח מאוד עסוק. תודה. אני כבר כמה זמן כותב איזה סיפור, אולי אפילו ספר, ויוצא לי ממש יפה. יופי, יופי. ממש יפה, באמת. אני מתפלא. זה זורם בתוכי ככה בשצף קצף. יפה. אבל כן הייתי שמח לאיזו עין מקצועית, לראות שאני לא עוזה, אתה יודע. חשבתי, אולי אתה יכול לקרוא את זה. רק להעיף מבט ולחוות דעה. כן. תגיד לי, רציתי לשאול אותך, אתה בטח מאוד עסוק. אני יכול לנתח גם קצת. נראה לי שאני ממש ממש טוב בזה. לא יודע, זה זורם מתוכי ככה בשצף קצף. בטח, אני אשמח. ולמרות הזלזול, אבירם כץ בסוף כן מתלהב מהסיפור הזה, שהופך אותו ללא פחות מחשוד בחטיפה וברצח. את מי שעוד אתם תראו הערב, וואלה דקה, שלום לך. שלום, ערב טוב, מאיה, מה שלומך? אני בסדר, אתה מתרגש? מאוד, מאוד מתרגש. לפני כמה ימים היינו בפרימיירה, ראינו את הפרק הראשון ואת הפרק השני, וזה יצא פצץ, ואני מבסוט לגמרי. תסביר לי רגע מה התפקיד שלך בסדרה. אני משחק את רועי קרמון, אני המאהב, אהוב של מיטל, ואני בעצם אחת מהדמויות שנמצאות בתוך הסיפור שהשכן כותב. זאת אומרת, אתה לא דמות בסדרה, אלא דמות בתוך הסיפור שבתוך הסדרה. בדיוק, אני דמות בתוך סיפור שבתוך סיפור. וזה הופך אותך לקצת מנותק משאר הקאסט, כשאתם מצלמים, כשאתם עושים חזרות, או שזה הולך ביחד? לא, לא, זה הלך ביחד לגמרי. גם הרגשתי כל הזמן שותף, גם קראתי את כל התסריטים, הבנתי בדיוק כאילו למה אני נכנס ולאופי של הסדרה ולאופי של הסיפור, ודווקא הרגשתי חלק, זה היה לי כיף גדול. גם עם דנה וגם עם איתן, זה היה חוויה יוצאת דופן, ואני ממש מבסוט להיות חלק מזה. כשאתה קורא את התסריט בפעם הראשונה, מה עובר לך בראש? וואו, מה זה, מאיפה הם הביאו את זה? מאיפה הם הביאו את המחשב? כאילו, מאיפה הם הביאו את הסיפור הזה?
כשאתה יכול לפרט על מאיפה הם הביאו את מה? כאילו, היה שם איזו נקודה ספציפית שבה אמרת... הם הביאו, קודם כל... ניסיתי לתאר את התחושה. כאילו, זה ספר, זה ספר, קראתי את זה, כאילו, הבנתי שדנה לקחה את זה מאיזשהו ספר, וערכה אותו לתסריט. ויש משהו מאוד, מאוד מאפה בסיפור הזה, שהוא בעצם משחק על הדמיון והמציאות כל הזמן. כאילו, אווירה מוצא סיפור, ואז אנחנו נכנסים לתוך הסיפור, ואז מהדמיון, אווירה מסתבך במציאות, ויש כל הזמן קפיצות כאילו אחד בין השני, וזה מגניב. זה אנחנו שונה. מבינים שהעניין כאן הוא באמת גם גניבה ספרותית, כי אווירה משתמש בספר הזה, הסיפור הזה שמציע לו השכן שלו. כמה הדבר הזה של גניבה ספרותית, כמה הגבול היום בעולם האומנות, אתה בתור אחד שמשחק, שכותב גם שירים, כמה הגבול הזה קל, דק, כמה קל לחצות אותו? בין כאילו לקחת זכויות יוצרים של מישהו אחר ולהעתיק? ובין, אתה יודע, להגיד, עשיתי פה מחווה, מה זאת אומרת, זה רעיון, אני חשבתי על רעיון דומה, והנה, מישמש. הגבול מאוד מאוד דק, אני חושב, אבל אני חושב שדנה פה עשתה איזשהו עיבוד יחד עם איתן, ובאיזשהו מקום, כאילו, אפשר להגיד שבאמת הסדרה הזאת מדברת על משהו כזה, כלומר, כאילו, על... זכויות עוצרים וכאלה, אבל אני חושב שפה יש איזה מין יותר התעסקות בדמיון ומציאות. כלומר, מה אנחנו מדמיינים ומה קורה במציאות, ואיך דבר קטן כביכול יכול להסתבך למשהו גדול הרבה יותר ממה שחשבנו. אתה מרגיש שלפעמים חלק מהדברים שאתה מדמיין, פתאום אתה רואה אותם במציאות, או דברים שחשבת שקרו, בסוף רק דמיינת אותם, אצלך יש מין גבול כזה? בטח, לגמרי, אני חושב שכן. זה אני חושב שהרבה פעמים אנחנו הולכים בתוך איזשהו עולם שהוא שלנו, וגם מוצאים כל מיני הצדקות במציאות לדברים שאנחנו חושבים עמוק עמוק בפנים, וזה משהו ש... תכלס אי אפשר להיות שחקן בתיאטרון כזה. בעצם בלי להיות אחד כזה שהדמיון והמציאות מתערבבים אצלו. הדמיון מפרנס אותי, זאת אמת. על הדקה, היום הפרק הראשון של אבירם כץ, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לך, תודה רבה לכולם. זהו, אנחנו סיימנו את מהדורת 5. את כל הכתבות והמשדרים שלנו תוכלו למצוא באתר וביישומון כאן, גם בעמוד של כאן חדשות ביוטיוב וגם בכאן בוקס, האפליקציות לטלוויזיות החכמות. ועכשיו...